שלטון הימין בסכנה. על מה בעצם המשא ומתן מנוכר? סומך על הציבור הישראלי שהוא יודע להבדיל. האם בשנת 2018 כסף יכול לשנות את הדעה הפוליטית שלנו, ולהעביר אותנו מתמיכה במועמד אחד לאחר? יש לנו מערכת שמנתחת רשתות חברתיות, אבל המערכת הזאת עולה הרבה כסף. אתם מקדמים קמפיינים של... אנחנו עובדים עם ממשלות. עם ממשלות? לחברות שיודעות לעשות את זה כמעט בלתי אפשרי לחדור, הן לא אומרות מילה מבלי לחתום על הסכם סודיות. אני מחפשת גוף מקצועי שיוכל להרחיב את ההשפעה ברשתות החברתיות. אצלנו זה רק... מה? אצלנו זה רק דיסקרטי. כבר היום הרשת מלאה במשתמשים פיקטיביים שעומדים מאחוריהם גורמים אינטרסנטיים, מסחריים או פוליטיים. החבר'ה האלה יוצאי מערכת הביטחון ברובם, יודעים לתפוס אותם על חם. אנחנו רואים משהו קצת חשוד, אין תמונה, אין תמונת קאבר, אין חברים, הוא מגיב אך ורק על פוסטים פוליטיים. תכירו את חברת סייברה, היא פיתחה אלגוריתם שיודע לזהות משתמשים פיקטיביים ברשת. הנוסחה משקללת עשרות נתונים של הפרופיל, כגון התמונה, מספר החברים, הקשרים ביניהם ואופי התגובות, ובסופו של דבר נותנת ציון אמינות לכל משתמש. להציף מה אמיתי ומה לא, לא רק בקטע של זהויות, אלא גם בקטע של כדור השלג. אני שותף מלא לרצון. רק לפני כחודש חולל נתניהו סערה כשבישר על הסכם חדש עם האו"ם, שיוציא מהארץ 14,000 פליטים, אבל ישאיר פה 16,000. לכן הבאתי הסכם שמוציא את המסתננים למדינה שלישית. אבל לפעמים יש הפתעות. כ-2,600 תגובות נכתבו בפוסט שהעלה נתניהו באמצעות 1,761 מגיבים. בסריקה שערכה עבורנו החברה הובחנו 121 משתמשים החשודים כמזויפים. סך הכל 7% מהתגובות לפוסט. 7% אולי נשמע לכם מעט, אבל אפילו תגובה אחת, בייחוד אם היא מכילה דיסאינפורמציה, יכולה להצית דיון סוער ברשת. הפרופיל הזה מצליח לייצר מעבר לשיח שהוא מגיב על כל דבר, הוא גם מצליח לעשות שיח אצלו, ועיקר הפעילויות בעצם, מה שנקרא עובדים במערכות. כלומר, יש לך מערכת שמייצרת אחד הפרופילים, יש לך תכנים שאתה כל הזמן מייצר וכל הזמן בעצם מערבל. בפוסט אחר שיתף נתניהו דברים שכתב עליו העיתונאי ידידיה מאיר, שפתח בווידוי אישי שהוא מעריץ את ראש הממשלה. כך לדוגמה, מתוך 754 תגובות, 176 אותרו כחשודות. סך הכל 23%, כמעט רבע מתגובות הגולשים. באחת התגובות יש מתקפה על המשטרה. היה די צפוי שמשטרת ישראל הבלתי מקצועית והמונעת משיקולים זרים תנסה להטיל חיטטה על דרגי השלטון הגבוהים ביותר. גולש אחר שהתראה החברה וחשוד כמזויף כותב, לא יקום מנהיג מוצלח כמוהו לפחות עד שהמשיח ינהיג אותנו במהרה בימינו. כמה להערכתך מהתגובות בפוסטים שסרקתם של נתניהו הם לא אותנטיות? בוודאות 15% שהם פרופילים פיקטיביים לחלוטין, ואפשר להגיד שיש עוד סדר גודל של עד 30% שהם פרופילים שהם בספק, שיש מה שנקרא חשדות סביבם שהם לא אמיתיים. זה תמיד יהיה תמיכה בנתניהו, או שזה דווקא יהיה גידופים וניסיונות לעלוב בו? לרוב יש הרבה לתמיכה, אנחנו דווקא פחות מסתכלים בתמיכה בנתניהו, ויותר מזהים שיש פה מה שנקרא סביב השיח האנטי-שמאלני. כלומר, לתקוף את התקשורת כשמאלנית, לתקוף כל מיני גופים, לתקוף כל מיני דברים שתוקפים את נתניהו, פחות סביב נתניהו ספציפית. נתניהו לא לבד, אם כי העמוד שלו בפייסבוק הוא הגדול ביותר, ולפיכך גם מושך אליו לא מעט גורמים אינטרסנטיים מפה ומשם. כך לדוגמה בפוסט שהעלה יושב ראש יש עתיד יאיר לפיד על פרס ישראל, מתוך 876 תגובות 43 נחשדו כמזויפות, סך הכל 5% מהשיח. באחת התגובות החשודות מכנה הגולשת לפיד מסית ומדיח, וטוען כי זו חוצפה לדבר בגנותו של ראש הממשלה. You might have seen this article on your Facebook feed back in September. A headline blaring, Pope Francis shocks world, endorses Donald Trump for president. The problem is, the story was false. במערכות הבחירות האחרונות ברחבי העולם שיחקה הרשת תפקיד מרכזי. מידע שהופץ ברגע הנכון ובתפוצה הנכונה עשה את כל ההבדל. So-called fake news can have real-world consequences. That's what it looks like on a national scale. לתסריטאים של הומלנד היה לא מעט חומר מציאותי להישען עליו, כשניסו להדגים איך משתמשים פיקטיביים יוצרים שיח אמיתי ברשת, שיח שמקבל מהר מאוד חיים משל עצמו. These are the nodes that respond. They're actually mostly automated accounts. They light up red when they retweet messages, which they do sporadically over time so that it looks natural.
What about the green ones? Yeah, no, those are real people. Those are verified accounts. אחד מחברי הכנסת הפעילים ברשת הוא אמיר אוחנה מהליכוד. גם בפוסט שנבדק מהעמוד שלו, התגלה כי 5% מהמגיבים חשודים כפיקטיביים. אני לא יודע כמה חברים יש לו, אבל יש לנו 12 משותפים. שאתה מכיר אותם? כן, גיא לוי גם את מכירה. נתקשר אליו? ביקשנו מחבר הכנסת אוחנה לבדוק אם הוא מזהה את היוזרים שקפצו אצל החברה כפיקטיביים. אתה רואה שקיעה? התמונה שלו זה שקיעה? מה זה שקיעה? אוקיי. אתה מכיר אותו אישית או לא? לא. לא. אחת המשתמשות שקיבלה מהתוכנה ציון אמינות נמוך, בין היתר כי צירפה רק מספר בודד של חברים, התגלתה דווקא כמגיבה בשר ודם. סלית גוטליב, היא בחברייך בפייסבוק. מוכרת לך? סלית גוטליב. בטח. מוכרת לך? בטח. אני לא חושב שיש לכל אחד את הזמן והיכולת להתחיל לברור מהי תגובה אותנטית, מה זה אדם אמיתי ומה זה לא אדם אמיתי, לכן יש אפשרות שיסתננו להם אחוז מסוים של תגובות לא אותנטיות ולא אמיתיות, ומשפיעות. מה הסיכוי אבל שעומד מאחורי איזה בן אדם אמיתי? תמיד יש סיכוי, בהחלט יכול להיות שזה איזשהו בן אדם פרטי שאולי מרגיש יותר בנוח מאחורי חזות, אבל בכמות כזאת של יוזרים מזויפים, גם אם ספציפית הבן אדם הזה הוא מופעל על ידי בן אדם אמיתי, עדיין זה נכנס לאיזושהי סטטיסטיקה רחבה של עשרות יוזרים. אז הרשת מצליחה לתעתע בכולם, גם באלגוריתמים, אבל יש חברות שתמורת הסכום הנכון יעשו את זה כמעט בלי להשאיר טביעות אצבעות. יש לי לקוחה בחול, רוצה להיבחר בבחירות, אז באים אליי שנה לפני, שנתיים לפני, תלוי, והמערכת שלנו יודע לזהות מי בעד ומי נגד, ואז יש לנו צוות, פשוט זה עניין של השפעה, משפיעים, שמעתם, ידעתם, ראיתם. ותקשיבו טוב, איך בדיוק עושים את זה? יש לנו צוותים. כל פרויקט יש צוות של בין 5, כמובן תלוי בגודל הפרויקט, בין 5 ל-6 אנשים, ומנהל פרויקט, ויש להם יעדים. כל יום בערך, ושוב אל תחזיקי אותי במילה, בסביבות בין 40 ל-50 טוויטים ליום. איך זה נראה האדם שרואה את זה ברשת? הם רואים את זה כמשתמש רגיל, הם לא רואים את זה כחברה. כמו שאת מדברת עם החברה שלך, ככה... בוקר טוב. תכירו את שי אגיב, אחד הבודדים שמוכן לספר מול המצלמה איך כל זה עובד. אני רוצה להשפיע או לראות מה קרה עם השיח הציבורי שהיה עכשיו עם מירי רגב בעקבות מה שקרה בעצמאות. אז אנחנו נכנסים כאן למערכת הפרסום של פייסבוק. אנחנו מכניסים בתחומי העניין את כל מה שקשור לאנשי ליכוד. אני מזין ממש את המילה עצמאות, כן. המערכת הגרפים מציגים לי שיש 190,000 איש שהיו מעורבים שקשורים לשיח הזה, ואני עכשיו יכול להגיד לפייסבוק, קחי את ה-190,000 איש האלה, ועליהם תציגי להם איזשהם תכנים או מסרים שאני רוצה להציג להם. הבעיה מחמירה כשכל המערכות המתוחכמות האלה מפיצות מידע שקרי. הסכנה של פייק ניוז מאוד מאוד משמעותית, מכיוון שהיא בדרך כלל היא בנויה בצורה מאוד מאוד מתוחכמת, היא בנויה משילוב של עובדות אמיתיות עם הפייק ניוז, כאשר למעשה את הבדיקה אי אפשר לערוך בצורה מסודרת רק אחרי שלמעשה התוצאה כבר נקבעה על פי הפייק ניוז. אבל השינוי הדרמטי הוא ביכולת של הפוליטיקאים לרדוף אחרינו בכל הרשת, בדיוק כמו רשת ביגוד או נדל"ן, שרודפת אחרינו כדי שנזין בסופו של דבר את כרטיס האשראי. גם הפוליטיקאי יודע לרדוף אחרינו כדי שנשנה את הדעה עליו. זה נקרא בתחום שלנו יחס המרה. עד כמה אני מצליח להמיר אותך למה שאני רוצה להמיר אותך. כך לדוגמה מכמה מכשירים שונים תראו כתבות שונות, מבלי לדעת שיש יד מכוונת. כל נושא מסוים הוא יודע מה הדעה שלך או לא יודע, אבל הוא יכין איזשהם שתי אפשרויות לכן או ללא. הוא יוביל אותך במסלול הזה בפרסומות, בפייסבוק, בכל מיני מקומות, עם רעיונות ומסרים על זה. אם את תקחי את המסר, אם את תגיבי למסר מסוים, אני יודע איך להתקדם הלאה לתחנה הבאה. אם זה לא יעניין אותך, אני אתקוף אותך באיזושהי צורה אחרת. אבל כל הצינורות האלה, בסופו של דבר, עם הכן והלא וכו' ושמאלה וימינה, אני אדאג שבסופו של דבר את תגיעי לאן שאני רוצה שתגיעי. למעשה כיום השמיים הם הגבול. יש בעולם מערכות ממוחשבות שמאפשרות לשגר אלינו מסרים ישירים שמתבססים על הסמנטיקה שאנחנו עצמנו משתמשים בה ברשת. כסף זה שם המשחק, וכולנו הכלים על הלוח. הליכוד מבקשים להבהיר שהם לא מפעילים שום פרופילים פיקטיביים או קניית לייקים. כל הפעילות הדיגיטלית של ראש הממשלה אותנטית לחלוטין. לשון התגובה